die auf Schule mal brauchen, da habe ich das andere wie Neuwischen. Und dann haben sie gesagt, ein bisschen Farmer geht weiter und passt, geht so weit. Und wir suchen ein bisschen nach unten zu schönen Sachen, zu richtig reden die ganze Zeit, bis nach der Chance kommen. Und wir reden ein bisschen von dem. Eine Sache, was ich so, kann ich mir sagen, eine Sache, was ich so, alle Jungen in einem bis Mädels bei euch Jiddisch. Ich sage, in der litischen Welt, die du da bedurst von zwei Dinen, in der Schule du zwei Dinen. Es muss sich immer so, auf verschiedene Reise, und sie gefällt allen. Rashuna ist du ein Indien für Yom Adin. Die Kasche stellt sich, מה הקשר אסן, אפל מטוניק וחילי, שים נמילסי, דף שיבטי, נצא נגיד ליד. שפענן צווי דינים. סידו העניין, שימבון החיים מזוינה, לא בזכיס את טלי מילסי, זה אלי במה זה טלי מילסי. דמיירי יפל את הסניש, אבל זה זוג לחזל. עבד את הפסום הפשט, אבל חזל זוג הזו, אם זה תסוחת. פשט תסכן על צדיק וטוב לרושה ורד לו, דעלה מחקוי סתלך לפען כלל. פעם פרטי נשכן ראי, דורוז את גלגלאי, וסיני ז'יחר מצגיין פטפי לפה מי שרבייני, וסירוז אוי למוסקאי נווייס, שאיפשר מי שרבייני תסגיביסט. המחלוק סליחה זו. אפשר לזה, אפילו מזוג באופן כלולי דווקא כזן, המנש גייט בדרך התואר, דווקא מזן גיט, וגביס זכר ודוסברינג פרסיים ולמזה אוכת, ותלמותו כנגד קילה ממסיג לו במיניין, באופן כלולי זוג דרמב"ם, ידעה לניון ופימנות ולחווה הרי. Aber im Kopf, dass viele Bühne haben mit so einer Stadt, wie viele Kinder davon, dass viele Menschen solche Zeichen sehen, wie viele davon leben, Stadt ist zu 80, zu 90 in der 10, in so einer Stadt ist das ein Häuser. Das ist schon die Kinder für Menschen, die sich in Masel, wo es Masel ist echt eine Sache, wo das die Kinder für Menschen für Katrile, wo es auch nicht so gesündig sind. Mit Meile ist die Sache so zu tun in Rosh Hashanah. Aber Chitz von dem ist die Kedus Sache, was sie auch zu tun. זו דו זכם שטולי, דה מינימום פיבון החיים הזוינה, איזיו טולי, מרוויינג אופציאל, צעבדת דו זכם שבייסי שוב, בדרך כלל דה פסיוזן טולי, אין דה אבוידה פינדמנט שזו יפיר צחוף. אין דה ביידה זכם המחל דו ראשון, אוך דה זכם שקשור צין מזל, אין זו אוך דה זכם שקשור צין דין. ממאי לזה יגיד, אוב דה זכם ראש השונה, ויבלדוס דה יוין בריאה סעודם, ידי יום הולדת פין דמנש, איזממח לתנוח אור מסיגה את זן, מיזבוידג, וסר איזרוי, וסר נישרוי, וסי קימצחם וסניש, ידרעי בשתה מחתלת בפרט פעידי שקינדר בצדיקי ומשפט ובחסד ורחם. עובדים אלף תשכן אפל, סאלף תשגורנש מדף שיבטי. אבל באתר עובדי עניוני מסיקה שור צי מזל, עובדי מסימן טוי ומזל טוי, סימן מילצי ידר סימן איזקה שור צי מזל. עבר ולכתחיל את אף הזן הסימן ודרעי בשתה מחת, אבל מה שזוג לחזל אפילו הסימן ודמיין שזה סמור פזיך עליין, איזוך את פסק גביס הבחין לפן הסימן מסכם ממשר זן. ופשעת תיזה זרז זיסה זכן, תאום הזיסה יור. אז אבי דחזל זוג, אז השלופת נשרש, השלופת רשון את הזן פשלופן הגן סיור. אבי זן לי בדיגן, אז הוא מגיד מז לגן סיטור נשלופן. הם איק שלופן, אבל דביס תאום מגיד מז לסתן נשלופן, אז זן לי בדיג. אינטסנט הזך, נאמר ריפת סון דגמור ראש השונה. בצווי זך ריפת נסון ראי שעתה. דוד ויסי קשור צין מזל ריפת נסון ראי שעתה. אז סתם הזה יסיין לפי מזל קיליבוס הראי שגור דרש לתוק פניו, על הסגה את נורדם. לגבי שלופן, לגבי דסימונים. איז מיילה ואין ביידה עניונים פלטו שמחה. לכל ירדר תוק בלגידה זה מפקר תפי שמחה. אובבוס, פבוס את נסק ישתל תפי שמחה. ועל נכי איך למדן מפרוס את דתוי רווגי של תמתניסך פין היום תף ועל דראי ושתווה איזה דמדמה ספר רבשים ברכו יצין ממשר זה אישי יסנור דורך שמחה לכי איך למדן משתי ממתק לשמחו מה זה יועסה גם זה מחלוי כסדתו ברים תרופ צי יום תף צי רשון עם כיפה זוקמן דלושון איזאת פין פי שמחה וסוסן וסמזוק בת השולי שרגונים אבל אפילו זה היום תף דסניש פינג ואנדר או בקפונים דה מינימום פן היום תל דפוך זן, דה מינימום פן שמחה וגילי ברודו, המינימום פן שמחה דו זן, פרוס דו זן שמחה. עובדי עם זוג דה פוסי כי חט בס השם עם יסכם, עבד אבל תשגעת כפשת שמחה נזעתוק. או בסוף סוף ליסקס בדין דה גרס תמתוק אי שמחה. גוד וקוי צ'ה בסיועי סמי לפטניס. ליסקס בדין תמתוק הסבדין עם יסכם דה בסטה עצה. אידו סיסאי ליסקס בדין אפילו אין שיבה, אפילו אין שיבה.
aber deine Mensch die Chives du a Kitrix jo git die Chives sie nicht kan git die Chives tak der Schoif am macht Chives dem Vechili aber wer doch das wer doch sagt die Chives wer doch nanisch סוף סוף הסידו דינים, עמתו כסדינים מסדף כדור צמחה, כי חד וסשם הם איסכם. וחד וסשם מיינת מסימחה של מצווים או איסכם, דוס תגרס את הכוי אכליס כסבדין. דוס יאוב דה חיילי פינצ'יבה. מכל שקום דה אמבר חיילי בסיקשור צמזל, איזעבד הסימחה דגרס את האיסן. ישבתם מים בסוסן מיין האישי, דבי שפן וסופן דה מיין האישי ודה איצן נור דורך סוסן. פשעת תיז ולאמן שיז פריילך, איזעמם שחזר חגית המזל. der morischum jukt am tuf in shmam shazan yir soynish tun sh maxim zan yir soynish da farf mich gelernt reis khokh ma viele kenen amte gesagt und was man so gedacht aber mul gezat nicht mehr bis la river de minun weil maxim zan is fader maz nicht so git azach es moy rovzi khaz shulum khaz shulum ma mayne is dein dein in de maz is a vade zum freilich yud auf dem daf gefreilich aber dem tamid aber schem gearbeitet mit der ganzen ein masadim aber für sim khaz von shaufen mit verkehrt mehr von der ganze yud der teure allein der teure mit nuvi masavege shel tafsir fun ayam is a vade in yunim daf zan tafsir fun ayam tel in vi mer sim ta ke begil berudo aber vi mer sim מזה תוך למצאיך להגיד את הסתרוסה, פרנילה לקים הזיין, נשיא זימרוס, ניסוי, פקינו, נמנו, ולתיקי וחוי את השויפה. דר שויפה, חיצפין, ראיתוק השויפה ביר, היא לסעוך את העניין הזו, אז היא באנדר, תזמורת, וסיברים צימחה. הרד עוד פינה לכלי שיר. דמן תנוח הכלי שיר, וסייס את השויפה. תיקי וחוי את השויפה. דר שויפה ברינק את הקהירה, או בדר שויפה עליין דברים נשים חוחת. אז היא מידת חיילס וסיברים תהירם, שנגרד ששען עשיין כברוי סמיח את חיילס, עד את חיילס עניין בודס זמן לחסות האב האוך, נסיברים צימחה. דרייב שרלפן, ידר אין לבידך ליסקוס בדין, ממשזה נגיד המזל, ודאב זה חפריים את היומטב, עד שגרת, דקו משתקחים בצער הדלויים, מפגסטים דפרשת פניים הסדין, עם מפרייצח מדי מגעית ממשזה דמי ושם. זאת היא המולדת פן דמנש, ודמנש שבשף נעי מלך בליום צקן הדין הדמי ושם, צמקיים דנטויר, אם דוס תשים לך פן דמיומטב. ידן פריים זך מדמיומטב. די עניונים, למעשה, תעסך גרעת פין אומן וחילי, מה שגרעת, אז לכתחיל את הפעית זן הנשטיפ, זו אין זן ראשון הנשטיפ. אם דרעי נצן ראשון הנשטיפ, או בגטרוף נמור את גרעי, הרעי פין דטויר עליהם. מזה דטויר זה הווגי של תשול השפום בשונו, וסנפקים אין אופלס נשטיפ, ירוע כל זכירו, דבר בדף נשקים אליו. אבקים אין בי סמיקדור שתי דם כהן, דם צדיק, שפן ירשמה עמדות. דריים אולי הוא, לא סדו בפנף יעיד ראש חוידש. בזמן הבא סגרין העין ישבס, או בדחי וגבין שול השבול. איתם גבוהים סמגנים מבוך ללנקות סגנים שולי שרגולים. פייסח כמפנה מדקדישה האוסטינים פי מצרים, דף פיקים אין פייסח ספציאל, הגמיין דקור בפייסח. סיקס, אם היא כמפנה מדגרוי סקדישה, נשוויאס. פקרת, ראשון מקיפה מגבין אשתי, אמפ מיינת המפקרת, ראשון מקיפה פרוט מצמרל. סיקס, דף עזיס נשתי מדקינדר, פייסח אשתי מדקינדר. מיין, פינק פקרת. תיארו הכל זכירכו, עבר דרך גלייבה בזמן הבייס, ועשר דקן קימן מדבר בן קינדר. איז עבר דרך קימן, בפרט במסיידנך דגעת תולבינכו, וסמת שגרת בעצם ובגעת תולבינכו, פרביט חוכת, עבר דרך סוידס ומינה דף מפרד דבר, ופינג מפרד אמנו, שדו בזל פניש הזוי, או פשטס ודסטוזן פרסנט הזוי. עבר דרך כתחיל את פייסר בפרט, וסיידנך דקור בפייסר, ועשר דקן תתגברים דבר ואוכת. חייס ששאל, אוי באמן שווייס, תתשום ביאנצישטיין, הכן נור זיך, in adaf makaz an kopen peiser aber nit kenne mekaim zan vegat le winfo hituch na vegat le winfo is khayshev et takim a peiser shayni be david kenne peiser shayni aber kapunen aber de peiser hat gemacht die stadt des jeder ritz kimme mit de wab mit de kinder im stum sik esochet im stam shvi esochet aber kapunen berset sich kennt is ikimen a kapunen shvi esikes a fil un de wab un de kinder aber kimme mit de inglach mit de schuren findt aber mitzwe is gemen a khoyf mam shvi esot a karka mit de azach und as mish khoyl ve as gezin tishtak gemen a khiv tsikimen dav ked de shul esh regul gemen de gemen tsikimen zum tsadlik sta shrus a shchine mit sam inglach nem de lek of a gam siu dav ke rashune rashune mit kipen jenka bayam de kinder zam shtip חוד שטכניש, היינו דגמיין תסופר לצסרור לחיפה, צזן סיקס אותו שגדב זן פי ראשושון. אבל למעשה ראשון המקיפן שאין כאן אין יפקרת בין העין לצזן השטיפ. אבל דווקא דשוד יש רגול מגבין העין לצזן דורת. דוסתק בית הצם זרו וגזוקת, אז ואין דרוי למבלת בן גביסט, ביבצדו העין ידער שתתג ראשון המקיפה צזן השטיפ, עוד דרבס שגעת כמינים.
in the developing this is doing the last take we we are shamara was the story of some rabbin of the rabbin and shkat kamin al kapunim avad is doing in in rashun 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 sezan shtip so in sezan is sul noch mer in shlaim noch mer in shlaim mam in al shtut in noch mer btsadik ador was shtait in kit maran btsadik ador mish tsadik in bfri ligador er rashun doing in sezan bfri ערב ראשון הדוען אצלם בקיבר צדיקים, ידעיין בזן צדיק וסרדו וגדר אינומן דרדו דרדות, אבל ראשון עליין צדיק הדור וכיל. אבל למעשה, בסופו של דובו, איזווים לאור דגן סמאלך וסמתגרת, אידי איקר דגרסטם תוקן דגרסט זכי סטיזם פרי לחשון. איז עבד ריף עשום שטיפת מוח, אבל דר מנש וסלייפת ראשון לדף מזן אינומן, אם בפרט הדות איזבאם אסדו המצב ומען עליה לרגל בורי למדרס מלך, בפרט, איזעבד, תומר, תוס מחתם את המצב רוח, דפר דוד זם. ראשון דף מזם אין המצב רוח, אין המצב אין קדישה, וגילי ברודו. אין זך. נוח הזך המרד שאין, נוח צבא הזך מוסין אסחת השגרון דיו. ראשון, איזדו מירם שנגרת, דקה שפבוז ראשון איזה גיידן גורנום פדיעיד אין ישחד הגויים. יוין בריאה סעודון, aber der tachs von dem tag dein aber der masse sind alle menschen erschaffen geworden dus dus der jomal des in der mensch dus der jomadin ist la khoyem als der alle sachen was gerade von der goy moch im zis mich mit der goy mochat was schon so much der mand der medrash fehm von der git im shput im bariduim und tak wegen dem der reif stabil ist also solche sam bedin kas shaye va shem yachiach izay fun shangel aktiv pressure fun aim asadin machbudivist mailet an jerach sam bedin דהין אף נאנגל אקטין פרשף מחוי דשאל, כדאי זה נצורך לזם בדין. זה המינימום פין פרשף, וזה דף תקעו. דוס אין טעם, ודר מדרשו כלוף, ערוץ מדרשו נגעים פדאין, איניש פדגוי. אבל נוח הזך אבר גטרחת, על צדאים איני אבוסיך זוג הרששו נדע שמחת מיום הולדת. ומז גבורים גבורים, רששו נמי גבורים גבורים, נוסע שמחת. נאמר שגרת הסחפון, פבוס מחפנס יש השמחה זה באנדר יום טוב, אבל סוף סוף, הזדכנו איך לשלני ורואי עצמו שני. weiß mir noch der Marschu, wo der Ruben zurück gesagt hat, Achille, als wo der Marschu sucht, nimm den Begomri, mit Gezeit, wie viele du esse, wie viele du leusese, ich doch du mehr leusese, ich doch meile, ich doch kurve leifse, die össe meines Chal, mir meile, ich noch der Schwenivu, ich össe am Schenib. Sog der Reber Rebschmelke, wa achschef Schenivu, je paschfisch bemaßov, wa omo lo je maschfisch bemaßov. Ich wusste, ich schaff in dem, der Reber Rebschmelke sucht, aber sucht es bei Teus des Bier. ועכשיו שני ורוס את החשבון וסדה הסטוירף מבשם ובסילל וזבי דמוי דגמי. או בסוף סוף דראי בשטרי קליגר אפילו מבשם ובסילל. הדראי בשטר דוחיו בשפן דמנש, איזה תוכנישת הזו, איזה סימן הסילונית צחיו. דראי בשטר, עוד חשב בשפן לרו, דראי בשטר בשפן לטויבי. היא פשט הסילונית צחיו, פבוס לא נצח תקיו. זוג דרבר ושמל כבל דוסה אלס המגעית מדחי לי כמחשובה. וס מחשובה טויבה הקדש ברוך מצער פה למעשה, מחשובה אין הקדש ברוך מצער פה למעשה. המנש טרח תוך 24 שוב, גיט תמחשוב, שלכת תמחשוב, אם דגיט תמחשוב אז רכת מנהם, אם נשלכת תמחשוב אז ניש, אם בסויפה שדור איזה תקקור לסחר מנהפסת. חלכו השם חוסד, קרצת שם מיש כמסאי, אבל ניש עוד תמחשוב, מחשוב הוא אין, הקדוש ברוך מצער פה למעשה, נוסק אבל דגי חייסד. מי לזה הגיט, אבל דר יסוד איזנו בעיד, אבל בעיד נווייס פונה, דתויך תויך איזה דגי פנאי, דמחשוב את תויבה מיינטר סיינסט, מחשוב הוא מיינטר סיינסט. אבל בדגורים מוסיפקר, זה מחשוב את טוי ומיינטרס נשאר, זה דחי סדים מחטוס. אם מחשוב הוא מיינטרס נשאר, זה בזה יספקרת. מחשוב את טוי ואין מצער פה, מחשוב הוא מצער פה. אבל דזור אדם את ורת המנש הזו יגיע גוי וזה השם משמריים. חיץ מנים, מהי לזה הרגית? בדהידן הסתקי בסויף של דובר נויך ללודם שניבו יויסר, נויך ללודם שניבו יויסר משלוי ניבו. is mile is a yomoledet sa simcha mis geboren geworden jeder redet tu matiken kredach meine nidach weil der scheure es geht aber bei der goyim bis der goyim afil ot noshe be mitzvos ben noach es mach der chesh mis zein afil dort kim toch os azoy as takikur ble efsed yoy som men eschav in erot ach shtakha ele kem machshuv is der goy is tak der sofin a goy is nish git bus ri be deri be fin der goyim sin nish git im mai li fan goy tsak tak nish galoin tak der zein gerech ba sham vesil noach le udam tak pastam udam nish fader atem krim udam fader der goy tak is tak zikh rasonin tsak nish in tak der tak lesen nish der goy der tak lesen der mentsh far yid vayn tsak yo afil daf fun gein gein im daf na ribe gein besoyf shul du vot yid rit zoykh zan zan tiken im mai li zda ayid shaper prav der yom tem tem gem ayom tem fun rosh shune ma shayn kem zayd es ish kayom tem vos ayom tem vos asim khel asim khamaz yoyse
נשמע הרזם, דסיידר הוא אבוידה ודתויר את הרגש של דרישן לחדושים, הדסיידר אי פצחון פין פייסך. איזן דסיידר המיידים למלוכם ולרגולים אי פצחון קוידם פייסך. הרוסי של רששונה קוידם. ועל בדיין יפין די יום טויבים וסמצגים, צריך היום הדין פדגוים מוח, הרוסי של שגים פדגוים. ועל דו, עשות יש מתיים הדין, דחי לי כיום תבוא תשדב כמתי המדין, דוסין דחי לי כה אבוידה וסגרת נור פדיין. ועושה אי פצחון מתה פייסך מתעשה את טויב, קוידם גאי פנרוס ומתשע הרתימה. אינשפייטר מזמקבל לטויר, אינשפייטר סיר מהרה דוס דוס די לי גטי גוס מתיק שירה. עוד הסיידר הווגי של תקת וסמרת די נפני עם טויב מנישנו די המדין סגי, ויש הסיידר הוא אבוידה ודוסות תשמי דגויים. אין דסיידר הוא אבוידה, הסתקה קוידם גאי פנרוס ומתשע הרתימה, לקתחיל להריבה, קוידם קדש פייטר יחץ, אם מזמקבל לטויר, אינשפייטר תית מנשיבה מזויך אצל הגרויס האבוידה פנשיבה פנדאי לגטיק. אין אז לא יסתה כדאי לי, אסנדו עשה לך חצי שמיסן, אבל זה דבר על המזון הביס לאין לבנדיק, אם אתן דיג מדהים, כדאי לי גטוי רבי ויעיני למוקם הזה, וייתנו נסורס הזו יסער את זו וזכו לבדבוש. אל המוקם הזה זה בייס המקדש, וייתנו נסורס כמה שמואל, ורחיים הקודש רד שנדוץ עם פרשס במדבוס, ואחרי דחפה קרת, קודם דף מזון מורס הזו יס, ישפיית עוד בפרט, פין המוקם הזה. אבל דפשט איזו על באייכס פקר את השוירה שאתה גנץ קדיש אסור עצקים פעם בייס המקדש. אבל לענייני ניקן את הכזן, אז הוא יבדי מייסוד עצמת שנגרית המון. אז מכנו שתהיית באוי כי ויחו, ינסו נלך. כי ויחו. היית קים תפרץ ישרול, וויחו השם אלקי חלוץ אשר ירשע וסייכו. אפילו מזונג עד תמולה, בוסמות גמח, ציממח תרופס קים לפרץ ישרול, איזה שעה לקמישו לשביעס. אבל למעשה באופן פרוטי יד הריד וסיקים תנת ישרו ולסמור יד יזך. נעבד את דפן השצריגן. וביח השם הלכך, וירישתו איזנוח השלב הזרות האגן המדין. והייטיב חושפי את הדרייב שתל פעם מתקנת שיבטין, בעיר וחומה בסכו. וניח בשיעור את ואחת השיבי. אבל חיץ שינדאים, הסכם את החלכוי רזון אז ינסו נלוך, מיינט, אז מאות האגן המדין. אבל עשי נשפינג את זה, פבוס. אבל כשנגברים תארה פמפרשס קדש בוי כביחו. דרשת פרשי קדש וסמרצפין קורבן פייסח, קורבן פייסח לתייסח פוסקים, אז אפילו מאותיש כאן בייס המקדש, מאותיש כאן מדינה, מאותיש גורניש, דף מה כבזן קורבן פייסח? אין דרגון או גזוקת המטוסטין לצמקה רבזון לגילה. ואי דו טכניש כאן נוסנשטין, סיפיקיח נפש דרך האקל. אבל דו סיבה דרשת פרשי. דצווית פרשס בוי כביחו שתהייתי נסון הלך. דור תשדו נוח קרבונס וסמכן אשתין נורבס דו אבייס המקדש. נוח קרבונס, בחוירס וחילי. דור שתי זכר וסמכן אשתין נורבס דו אבייס המקדש. אסת זום, ודאר שתשתי תשין נסון הלוח, סנשתו כמדין. אוי, אז כדאי סיכן המק הזן דאר, דאר דאר קרבונס דאר זן המדין. אבל אבייס ידרי נסות שקשה יחס. דוסות, דסות תשמית המדין. סות תשדו אבייס המקדש, תשנשתו אבייס המקדש. וזה פשט פינים. ינסו נלוך אייס תסידוע בסמקדש. ואוי כביחו כנס קימן מיתה מדינה אונה מדינה כנס תמורק. זה כנס נקור בפייסך. ינסו נלוך ווסה אייסת ארץ ישרול גרץ פדיר הסידוע בסמקדש. ידעו זה דפשט פני מסישתאי אינזו יסגבין בזמן הבייס, בזמן בישי נגבין הסך תקיף איזו ווסה נשגבין כמדינה. או במודיקן תמה כבדן על הקורבון הספסות גייס ננסו נלוך וציגבין הבסמקדש. וזה פשט בי, ויעיני למוקם הזה, הסידוע בייס המקדוש, די סייס וייתנו נאסור את הזויס. אפילו בפשטס ממש, כמן אוך זום, אפילו אנטי גצרת נסדוע מדינה, אבל בדי סמדף ידע זך פריגם פין אמריקה, אם יכן אשתים בוס מביל, הוא סייס שסדוע מדינה. כן, אפילו זנס, אפילו נשקשר לפישול לשוויס, הוא סייס שסדוע מדינה. ידע זך דף מפרן קורם, משלח מפר אמריקה, פר דאום, אום, שמום, או בדוס המציס, זייר מגלך הסייס שקשור לשוויס, אינדוסייס תקן שנסו נלך. אפונק מצמרק אמריק לא ששמח לבית המקדש איז מאי לדוס אייס טאק דוס אייס דוס אייס שמות המדינה אמות המדינה אייס אנף קיין נשרינג וזם צבא בדרש זח הסזן אפרים במדינה בונד בית המקדש דוס אייס תנסונך אמדם מח הסנחתו אייף שלפן ונתק זוי חזן ואיתן נסור סרס חלת דגיל אפסזן אמס ואיתנוני אז תק גער פיידי שקינדר פער לחיידן כן בונה בסמיגדש ימח הדיקטטור וסמצווינג טוב יידן שמקיים זם בדרך התוירה ואיבאין אל המוקם הזה ודוס זן די ריכטיג ואיתנוני אינדוס די איקבוס מזדן רששונה ארץ אשר מראי שתשון ודח רשון ארץ אשר שם לקחו ואין יבוס הזם את ארץ ישרול וגם צבל דרי צחרים ארץ ישרול אז ארץ ישרול זו גער באמס פיינס עם זוי חזן צהל לגיט אין יחזוב את האנגלילי נשמאס, מבאבס מאמת, תום מבאבס רבורך, צדק התום הריפרוך,
תלון כמו נפריך תגפלץ, זנו מהלסקי שפעין, ציפה אלין, נזריך לזנצה לישייס.